ערב טוב לכל האמיצים שנשארו עדיין, עוד לא נרדמו. אז ככה, אז אני בכמה מילים עד שהמצגת תעלה, אז אני קצת אספר על עצמי. אני מגיע מעולם ההייטק, עבדתי מעל 17 שנים כמהנדס תוכנה וראש צוות, ולפני 14 שנים התחלתי בעצם את ההתעסקות בנדלן. 10 שנים אני עוסק בנדלן ארצות הברית, ובעצם כל מה שאני עושה זה בעצם רק נדלן מסחרי. אני קונה מרכזים מסחריים או בנייני מגורים. התחלתי בעברי בסינגל פמילי, אבל מהר מאוד הבנתי, כמו שנטע אמרה גם, שיש הרבה עבודה שמה, והרווח שמה הוא לטעמי היה לא מספיק, ולכן עברתי למרכזים מסחריים. אני עובד בשתי מדינות, אני עובד באוהיו ואני עובד בטקסס, אני בעצם בונה קבוצות של משקיעים ביחד, ואתה רק תגיד לי מתי זה מוכן, אני אמשיך מהמצגת. ובעצם אני אדבר היום על מרכזים מסחריים, שזה בעצם העיקר של הדברים שאני מתעסק בהם, ואני אדבר על היתרונות שיש במרכזים מסחריים, כי יש דברים מאוד מעניינים במרכזים מסחריים, ובעצם על ההבדלים בין מרכזים מסחריים למולטי פמילי, וכל אחד שיקח את זה לאן שהוא רוצה ומה שטוב עם זה. אז בוא נתחיל לדבר, אני אדבר באופן כללי על מרכזים מסחריים. אז ככה, מרכז מסחרי, כאשר אתה בודק אותו, אז יש לך אנדרייטינג מאוד מיוחד. אתה קודם כל צריך לבדוק את הסוחרים, אתה צריך לבדוק את התקופות של הסוחרים, אתה צריך לבדוק כמובן את כל הדברים שעושים גם בסינגל פמילי וגם במולטי פמילי, שזה אומר לבדוק את הסביבה, לבדוק את כמה אנשים רוויחים, פשיעה, השכלה וכן הלאה וכן הלאה. וצריך לבדוק עוד כמה דברים. לדוגמה, כמה רכבים עוברים שם בסביבה. זאת אומרת, אם זה מרכז מסחרי לצורך העניין, שבו עוברים 5,000 רכבים ביום, פחות מעניין. אבל אם זה מרכז מסחרי שעוברים בם ביום 50,000-100,000 רכבים ביום, כנראה שיש שם טראפיק מאוד מאוד טוב, וכנראה שכל אלה שעוברים הם לקוחות פוטנציאליים של המרכז המסחרי. טוב, אז אחלה. אוקיי, אז ככה, זה קצת עליי. זה שני ילדים שלי, עומר וענבר. ענבר אגב נמצאת עכשיו באוהיו. אז ככה, אז הסיפור האישי שלי, הייעוד שלי בחיים, מה אני עושה היום, זה הסברתי לכם. יתרונות מרכז מסחרי לעומת מולטי, איך בודקים מרכז מסחרי ומה זה טריפל נט. ככה. טוב, אז עליי, כמו שאמרתי, אני מגיע מהייטק, אני אדלג על ההקדמה הזאת. וכמו שאמרתי, אני קונה שני סוגי נכסים, מרכזים מסחרים ובנייני מגורים. מה בעצם היתרונות של מרכזים מסחריים? במולטי פמילי, סינגל פמילי, כל ההוצאות של ביטוח, ארנונה, תיקונים, חלים הלאה, בעלים. במרכזים מסחריים מסוימים, שזה נקרא טריפל נט, אוקיי? כל ההוצאות האלה חלות על המשכירים. שזה בעצם נותן לנו איזשהו מקדם ביטחון, לאם הארנונה עלתה, העלו לנו את הטאקסס, הביטוח עלה, היו תיקונים מטורפים באותה שנה, אנחנו לא משלמים את זה, זה מגולגל לסוחרים. עוד משהו שחשוב להבין, במולטי פמילי לעומת, לדוגמה, אז חוזה הסחירות הם לשנה בדרך כלל, נכון? גם בסינגל פמילי לשנה. במרכזים מסחריים, החוזה הסחירות הם לחמש שנים, שבע שנים, עשר שנים, יש לי סוחרים של 10 שנים. מה שזה אומר שזה נותן יציבות יותר ברמת הסחירות. ההתנהלות מול סוחר במולטי פמילי או סינגל פמילי, הוא מחר יעזוב אותך, הוא יעבור למולטי פמילי אחר, כי בדיוק שם נתנו לו מחיר של $50 פחות. פה אנחנו מדברים על בעלי עסקים, שזה המקום שלהם, הם מחפשים להישאר שם, זה הרבה יותר קל להתנהל עם 10-15 סוחרים, מאשר עם 100-200 סוחרים. אז כמו שאמרתי, בדיקה של מרכז מסחרי, מעבר לבדיקות נתוני סביבה, מצב פיזי, מיקום, חוזה הסחירות ואופציות הערכה, זה דבר מאוד מאוד חשוב. במרכזים מסחריים
יש לך בעצם אופציות, אתה עושה חוזה נניח לחמש שנים עם אופציה לעוד חמש שנים ועוד חמש שנים. אז כל הדברים האלה צריך לבדוק בחוזים, מישהו צריך לקרוא אותם. צריך להבין בדיוק מה האותיות הקטנות אומרות בפעם הבאה שאתה מחדש את החוזה. כמה רכבים עוברים באותו אזור, על זה דיברתי ועוד ועוד. טריפל נט, גם על זה דיברתי, כל הוצאות של מיסים, ביטוח, תיקונים, כל הדברים האלה חלים על הסוחרים, ובעצם מעניק לנו מקדם ביטחון. אלה חלק מהנכסים שאנחנו מנהלים במרכזים מסחריים, זה באוהיו, זה במייסון אוהיו, גם מולטי פמילי, גם כן באוהיו, ובטקסס. רצתי את זה די מהר, כי הייתי בלחץ של הזמנים, אז מי שרוצה לשאול שאלות מוזמן, וזהו, זה הכל, פחות או יותר. אז אם אתם רוצים, בבקשה, לשאול שאלות, נראה לי יש זמן, כן. סדר גודל, אני מתרכז במרכזים מסחריים, בעיקר של mom and pops, שכאשר יש אולי מה שנקרא anchor tenant, אחד או שתיים, זה עולה בסביבות 4-5 מיליון ל-10 מיליון. זה הטווחים שבהם אני קונה. וזה אומר גיוס של בין 1.5 מיליון ל-2 מיליון דולר לכל עסקה. זה הסדר גודל. השאר זה מימון, מימון של הבנק. זאת אומרת, אנחנו קונים את זה באמצעות מימון של הבנק, כמובן. אני יודע להביא משכנתאות, אז מביאים ההון העצמי, אני גם כמובן חלק מכל עסקה, גם אני שם הון עצמי, ואז מגיע ההון של הבנק וקונים את העסקה. עוד שאלות? רק שנייה, מה? כן, כן, אני ויש לי כמובן אופרציה באוהיו ובטקסס, כן. לא שומע. אם היה פה גיא, היה אומר לך שאסור לי לדבר על הדברים האלה, ואני לא צריך את גיא, אני יודע שאסור לי לדבר על הדברים האלה. זה לא משהו, אתה רוצה בפרטי, אני אגיד לך בצד, אבל בטח שלא בפורום הזה. אני מתנצל. לא, לא, אסור לדבר על צורות ודברים כאלה, אני משתדל מאוד להיזהר, אני ואני עוד לראות לרשות הערך, מעדיף שיהיו רחוקים ממני, לא יגיעו. עוד משהו? עוד פעם? מה, הצורות? לא, זו לא יותר משמעותית. שוב פעם, אני לא יכול לדבר על הצורות, אני מתנצל. זה כסף גדול, מכיוון שאם נניח אנחנו מדברים על עסקה של 10 מיליון, שמשולמת במשכנתא כל חודש של 30,000 דולר, חלק מזה, הרוב, זה קרן, חלק מזה ריבית, חלק מזה קרן, אחרי 3 שנים, הנכס שלך השביח את עצמו רק מהירידה של הקרן, לצורך העניין. קנית בית של סינגל פמילי ב-100,000 דולר, ויש לך 1,000 דולר או 700 דולר שזה המשכנתא, אז מן הסתם מדובר על מספרים יותר גדולים, אוקיי? אחד היתרונות של מה שאני יודע להביא לשולחן, בעצם לקנות נכסים שמניבים מ-day one. זאת אומרת, המרכזים המסחרים עובדים מהיום הראשון, ובדרך כלל אני קונה אותם מתחת למחיר השוק, כי זאת ההתמחות שלי, אני לא קוסם, כן? שלא תחשבו, אין פה קסמות, אני פשוט עובד קשה בשביל למצוא איזה משהו כזה, בונבון כזה, כל פעם עבור המשקיעים שלי. שאלה מצוינת, וואי, נראה כאילו הזמנתי את השאלה הזאת. תשמע, בקורונה יש לי גם מרכזים מסחרים וגם בענייני מגורים, by far, מרכזים מסחרים הביאו לי את הכי הרבה תשואה יציבה ככל שניתן. למה? יש בארצות הברית, או לפחות היה, משהו, תוכנית שנקראת PPP. זאת אומרת, כל בעל עסקים שהוא בעצם בתקופת הקורונה, היה מקבל מענקים, אבל באמת מענקים, לא כמו בארץ, שהיית מקבל מענקים ואחרי זה אומר לך, בוא, תחזיר. לא, שם באמת מענקים. אז כל חודש הם היו מקבלים כספים לחשבון שלהם, ולכן הם יכלו לשלם בעצם את השכירות בצורה שוטפת. אני לא אומר שהם לא ביקשו הנחה, אבל אני אמרתי להם, חבר'ה, אתם מקבלים PPP, הם מקבלים הנחה. וככה המשקיעים שלי שמרו על תשואה יציבה בתקופת הקורונה. טריפל נט זה מה שהסברתי מקודם, זה בעצם שכל ההוצאות,
כל ההוצאות של של הביטוח, הארנונה והתיקונים חלים על המזכירים ולא עליך כבעלים. עכשיו, למה זה חשוב? זה חשוב, זה, הנה פה. למה זה חשוב? זה חשוב כי אנחנו יודעים שתיקונים יכולים לקרות, זה נכס נדל"ני, ולפעמים התיקונים גדלים, לפעמים פחות, לפעמים יותר. מחר העירייה תחליט שהיא רוצה להעלות לי את הארנונה, את המיסים, את הפרופרטי טקס, ואז במקום שזה יתגלגל עלינו, זה מתגלגל לסוחרים. יש בזה יתרון, זה נותן איזשהו מקדם ביטחון. עוד משהו? הסיכונים בהשקעה, קודם כל, בכל השקעה תמיד יש סיכונים, שלא תחשוב שכאילו, וואלה, אני מתאר פה איזשהו חלום, לא, אין מצב כזה. הסיכונים הם שהסוחרים, אוקיי, חלקם לא יצליחו בעסקים, ואז לא ישלמו את השכירות, אוקיי? איך אתה מתמודד עם זה? אתה מתמודד עם זה בזה שאתה בוחר מקומות עם לוקיישונים טובים. אוקיי? ברגע שאתה בוחר מקומות עם לוקיישונים טובים, אז בוא נניח שסוחר אחד, שניים לא מסתדרים, ולצורך העניין העסק שלהם לא ממריא, אז יש לך את האפשרות להחליף אותם. בדיוק באחד המרכזים המסחרים באוהיו, קרה לי בדיוק דבר כזה. עוד משהו? שאלה טובה. שאלה טובה, שאלה טובה. אז קודם כל, אני בוחר את המרכזים המסחריים שלי, זה צריך לבחור את הסוחרים בצורה חכמה. זה לא, כל המרכזים המסחריים שלי לא קשורים בכלל לאינטרנט. אתה צריך להגיע פיזית בשביל לצרוך בעצם את הדברים. ומה זה אומר? בית קפה, עדיין לא המציאו אפליקציה לקפה, לא מה שאני, עד כמה שאני יודע. מסעדה, ספר, פדיקור, מניקור, כל הדברים האלה. ובעצם אתה בוחר את הסוחרים בצורה כזאת, וזה חלק מהאנטרייטינג שאתה עושה במרכז מסחרי, זה לבחור אותם בצורה נכונה. נו, נו, נו. אז בוא נגיד ככה, שלפני חצי שנה, הקאפ רייט של הנכסים שהייתי משיג היו בסביבות 9, 9.5, 10, אוקיי? מכיוון אנחנו יודעים שהשוק בארצות הברית בוער, אז חלק מהמרכזים המסחרים ירדו לאזור של 7, אוקיי? זה גם כן מאוד תלוי, יש מדינות שבהן אנחנו מדברים על, יש כאלה שמוכרים ב-5, מדברים על קליפורניה ודברים כאלה. אבל אני לא קונה בקאפרייט האלה, אני עדיין משתדל לשמור על הצועות האלה הגבוהות, כדי שהקש און קש יהיה יותר גבוה. שתי דקות, 100%. וזהו, זה פשוט למצוא את העסקאות האלה, זה לא פשוט. לא פשוט, אני עכשיו עובד 4 חודשים, ולא מצאתי מרכז מסחרי שיודע להניב לי את הצועה הגבוהה הזאת, על מנת שאני אוכל לתת למשקיעים שלי את התשואות הגבוהות שהם התרגלו. אז אני לא מוותר, יש לי, אני לא לוקח כל עסקה, אבל זה עבודה. כן, עוד משהו? עוד שאלה? טוב, אז נראה לי סיימתי לפני הזמן. מעולה, גלעד עוז, רבותיי!